שיט, שוב מתרימים. תעשו כאילו אתם לא בבית. תרמו לפרויקט הגדול הזה כדי שאנשי הימין יוכלו להמשיך במשימה הגדולה שלהם. מתחילים לגייס את הימין ולתמוך אחד בשני. תורמים מה שיכולים ככל שידכם משגת. מי שיכול, הצטרפו למיזם. עזרו לנו להשיב מלחמה. בבקשה, כל תרומה תעזור, גם שקל אחד. תודה. אין על מה. אל תתרמו להם. הם אומרים לכם שזה לאוכל, ואז הם הולכים וקונים עם זה עוד פרסומים. מה קורה פה? למה שרה ובן של ראש ממשלה ושלושה שלושה מערוץ 14 מבקשים מהציבור תרומות? זה לכבוד פסח? לנזקקים? לאנשים שהממשלה מזניחה? כי הם הממשלה... מה זה? מה זה הפרויקט הזה? בפרויקט הזה אנחנו מבקשים את עזרתכם לתרומה כדי שאנשי ימין לא יותקפו, כדי שאנשי ימין יוכלו להמשיך במשימה הגדולה שלהם להביא את דבר הימין לציבור. חופש הביטוי שלנו, אנשי הימין, נמצא תחת מתקפה. תעזרו לנו לשמור על חופש הביטוי שלנו. תודה. חכה עם התודה הזאת. לאנשי ימין אין חופש ביטוי? הם לא יכולים להתבטא? אני כל הזמן רואה מסרים של הימין בטלוויזיה ובעיתונים ובטוויטר ועל קירות צרופים בחווארה. זה שקר שאנשי ימין לא יכולים להתבטא. ובואו, אני תרמתי לא פעם לאנשים שידעתי שהם משקרים לי. אנשים על כיסא גלגלים שקמו ממנו כדי לקנות בכסף שלי נעלי ספורט. אני תרמתי לקבצן ששיחק אותה עיוור אבל פנה אליי בוואו, ג'ינג'י. לנסיך ניגרי אחד תרמתי? אני מימנתי נסיכויות ניגריות שלמות. הדגל של אחת מהן זה שליין שואג. אבל יש גבול. לאנשי ימין אין חופש ביטוי? מי פוגע להם בחופש הביטוי? אנשי השמאל להם מותר. להם יש עמותות, להם יש ארגונים, להם יש כסף. הם מפוצצים בכסף כל העמותות שמאל האלה. מממשלת גרמניה, מממשלות אחרות באירופה, מהאיחוד האירופי, וממיליארדרים שונאי ישראל כמו ג'ו צורוס. וואו, וואו, וואו. השמאל מפוצץ בכסף? שכפץ הם לא יכלו לקנות. מה זה הדיבור הזה על כסף מחול? מיליארדרים שמממנים את השמאל בזמן של הימין אין? מי זה אדלסון שמממנת את ישראל היום? מאיפה מגיע הכסף של פורום כהלת והוצאת ספרים שיבולת וארגונים כמו אם תרצו ועד כאן ועמותת אלעד ויד לאחים? מה זה ערוץ 14 אם לא מתנה ממיליארדר? ולא סתם מתנה, מתנה שהגיעה עם פתק החלפה של שיטת המשטר בישראל. לימין יש את כל המשאבים האלה, ומול זה מה יש לשמאל? את הקרן החדשה לישראל וכמה מטבעות שוקולד שהשמאל קיבל מרבקה מיכאלי? אבל נגיד שלשמאל יש כסף שמושקע בעשייה פוליטית. איך בדיוק הוא סותם לאנשי ימין את הפה? הם פשוט מציפים את כל אנשי הימין ברשת בעשרות תביעות השתקה הזויות, מגוחכות וחסרות כל בסיס. תביעות השתקה הן מלחמה נגד חופש הביטוי. הימין חייב ללמוד לעבוד נכון מול תביעות נגדו. יותר מדי ארגונים מתחילים לתבוע יותר מדי אנשים על זה שהם הביעו דעה. וכל פשעה הוא שמדובר בדעה ימנית. לגרור אותנו להוצאות כספיות ענקיות, לסתום לנו את הפה. אתם יודעים למה? כי זה הספורט הלאומי בשמאל, לנסות לסתום את הפה לאנשים בימין. הם מנסים לסתום את הפה שלי בפייסבוק, מנסים לסתום את הפה שלי ברדיו, מנסים לסתום את הפה שלי בכל מקום. ואתם יודעים מה? לפעמים אני חושב על זה. אני חושב לפני שאני פותח את הפה, האם כדאי לי? די. אתה רוצה להגיד לי שזה מה שיוצא לך מהפה אחרי שאתה חושב? הרי הכל פה שקר, הכל הפוך. הביביסטים מנסים לסתום את הפה של כל מי שלא מלקק לביבי, לסגור את גלץ, לעשות שאט-דאון לתאגיד. אני שמעתי שאנשים של ביבי ממש הורידו מהמסך תוכנית טלוויזיה. השמאל לא סתם לאף ביביסט את הפה. כולה ביקשו מהראל סגל שיפסיק לירוק. אני כבר לא מדבר על זה שהיסטורית, הימין הדתי הוא זה שסותם פיות של אנשי שמאל. וכשאני אומר סותם פיות, אני לא מתכוון חלילה לזורק רימון ורוצח מפגין, או דוקר במצעד גאווה ורוצח ילדה, או מוציא דין רודף ורוצח ראש ממשלה. אסור להכליל. אני מתכוון לסותם פיות. שזאת טעות של הימין, לסתום פיות של אנשי שמאל, כדי למנוע את הצרות המשפטיות של ביבי, הם היו צריכים לסתום פיות של אנשי ימין. חמישה אנשים שמציגים את עצמם כימין הצטלמו לחמישה סרטונים וביקשו מאנשי ימין לתרום כסף, וגם שם, גם לקהל שלהם הם משקרים. תראו למשל מה אומרת גלית דיסטל אטבריאן. אני עברתי על בשרי כמה וכמה תביעות כאלה. אני עדיין מנהלת אותם, אפילו שאני חברת כנסת. דברים שנאמרו במרחב ציבורי רגיל ופשוט, נטולי הסתה, נטולי אלימות, נטולי שקר, ובכל זאת צץ על התביעה בדואר. יותר מדי ארגונים מתחילים לתבוע יותר מדי אנשים על זה שהם הביעו דעה, וכל פשעה הוא שמדובר בדעה ימנית. לא. להיות ימני זה לא פשע.
לפעמים זה מידרדר לפשע, אבל כשלעצמו זה לא פשע. מה כן הפרה של החוק? הוצאת דיבה. למשל, כשגלית דיסטל ראיינה בגלץ את מלי נפתלי על תלונה שהייתה נגדו על הטרדה מינית, תלונה שנסגרה בסוף, אבל דיסטל אמרה ברדיו שההתנהלות של נפתלי מול המתלוננת היא כמו אונס שני. בכתב הגנה היא טענה באמצעות עורך דינה המפתיע איתמר בן גביר, שלהגיד אונס שני לא אומר שהיה אונס ראשון. אונס שני, אונס ראשון, הבנו, סופרת היא לא. אגב, אחרי שהיא ונפתלי התפשרו בתביעה, בכלל גלץ היו צריכים לשלם לו 16,000 שקל, לא דיסטל. כן, גלץ שהימין רוצה לסגור ולסתום לו את הפה. אתם מבינים? לא מספיק שגלץ נאלצו לשדר בשידור חי את ציוני השכל של דיסטל, אחר כך הם עוד נאלצו לשלם על זה. זה כאילו שהם עברו עונש שני. בקיצור, הסיבה שבגללה האנשים האלה פונים לציבור כמו קבצנים ומבקשים תרומות, היא לא שממשלת גרמניה וג'ורג' סורוס מונעים מהם לבטא אידיאולוגיה ימנית. ובכל זאת, כל סרטון כזה נגמר במשפט המאחץ. תעזרו לנו לשמור על חופש הביטוי שלנו. אסור להיכנע לתביעות השתקה. אנחנו לא ניתן להם לסתום לנו את הפה. תודה. לא ניתן לשמאל לסתום לנו את הפה. ימנים מתאחדים ותורמים. עוד לא. רגע, בדקתי מי זאת העמותה הזאת שמבקשת מימנים לתרום. היא נקראת הפורום לקידום חופש הביטוי בישראל. שני המייסדים שלה הם שמשון אלבוים ויואל שלמה קנפלר, והם חברים בעוד עמותות כמו ישיבת הר הבית, מנהלת הר הבית, תלמידי הצדיק, המקדש בציון, כל מיני ארגונים של ישיבות הוועד המנהל שלהם צריך להגיע עם אבני חושן. זה מוזר. מה הקשר בין חופש ביטוי לשני האנשים האלה, לחמישה האלה, כשמבקשים מהציבור הימני לתרום כסף כדי להיאבק באנשי שמאל? להם יש כסף שעוזר להם לתבוע אותנו, לסתום לנו את הפה. בפרויקט הזה אנחנו מבקשים את עזרתכם לתרומה, כדי שלאנשי ימין תהיה את היכולת להגיב בחזרה בתביעות המשפטיות האלה. הדרך שלנו להתמודד מול תביעות השתקה היא להעמיד מספיק אמצעים לאנשים שמתגוננים. אז אם אתם רוצים לעזור לי ולאנשים כמוני, קרן חדשה מוקמת שמגייסת כספים להגנה על עיתונאים ואנשי ימין מפני תביעות השתקה, תביעות סתימת פה ותביעות דיבה מקושקשות ומופרכות. תביעות השתקה הזויות, מגוחכות וחסרות כל בסיס. הקורבנות שלהם הם אנשים פרטיים, בודדים, שצריכים פתאום להתמודד עם הוצאות משפטיות של מאות אלפי שקלים. מי הם האנשים האלה? הפרטיים? הבודדים? שמטנפים את הפה שלהם כמו ג'ורה ואז חוטפים תביעות דיבה ומפסידים? אבל היות שהם קמצנים, הם לא רוצים לשלם, לא למי שטבע אותם וניצח, ולפעמים גם לא לאורחי הדין שלהם. מי הם? יכול להיות ש... לא, אין מצב. הוא עובד, יש לו כסף. ואם הוא מפסיד בתביעת דיבה, הוא תמיד יכול לדמיין שהתביעה הזאת היא תחתונים של חשפנית ולדחוף לה כמה שטרות. הוא גם בא ממשפחה עשירה, להורים שלו יש 50 מיליון שקל שאנחנו יודעים עליהם. הם גם לא משתמשים בכסף הזה. אנחנו משלמים להם על הכל. אז מה, שדווקא הוא ימציא קמפיין שקרי למען חופש הביטוי ובעצם יבקש מאנשי ימין שחלקם הם מהשכבות החלשות? מה פתאום? הרי ליכודניקים הצביעו לנתניהו כי לפני הבחירות הוא הבטיח להם חינוך חינם מגיל אפס והבטיח להקפיא להם את המשכנתה או את הארנונה והבטיח שהוא יעשה הכל כדי לעזור להם לגמור את החודש, להפחית את יוקר המחיה. אז עכשיו כשהוא נבחר שביבי ישתמש בכסף של הליכודניקים האלה כדי להתחמק מהמשפט שלו ויאיר ישתמש בכסף שלהם כדי לשלם על התביעות נגדו ושרה תשתמש בכסף שלהם כדי גווני? אין מצב. ביבי הבטיח לאנשי הימין חינוך לילד מגיל אפס, הוא לא ייקח את הכסף שלהם לילד האפס הלא מחונך שלו?